פניך תשתחווי לבבות, איפה הלבבות, אבא? איפה הלבבות, אמא? איפה הלבבות? שחרר 2, 3, שחרר. יראוך בקרבכם אליות תזמרו תשמעי חכם הדבר שנאמר כאן עצמותכם ואומר כמוך מעשית אני וחזק ממנו ואני רביון מגוזרו לה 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 הקשים בתושיה וחזור רעננו צדיקים בנורי לישרים נעמה קהילה בפנים ישרים ברומם ובספר צדיקים תתברך ומשור חסידים תתקדש ובקרב קדושים חיים שלי, אתה איתי אותו חדר, גם אבא שלך, אפילו שהוא תימני. חיים שלי. שיש לסבתא יום הולדת, לאמא שלי יש יום הולדת. איך קוראים לאבא שלך? מכלוף, הרב מכלוף? אתה, כן. אתה? כן.